שלום לכולם, כאן קירבינג ישראל, וברוכים הבאים לסרטון אנבוקסינג חדש של שתי קופסאות חדשות שהגיעו אליי. אוקיי, אז בואו נתחיל מהקובייה הראשונה. זאת היא הגיר קיוב המגנטית בגרסה הלבנה. מי שראה את הסרטון הקודם, ראה שפתחתי גיר קיוב מגנטית בגרסה שחורה. שמו פה קופסה בתוך קופסה. וקיבלנו עם זה גם קופסה צבע שלה יפה. וכמובן הספרון, איך אפשר לוותר על הספרון. ומעמד בצבע ממש יפה. והקובייה עצמה שהיא נראית וואו. למי שמכיר, קיימת גרסה כזאת של גיר לבנה. היא נראית קצת אחרת. אין לי אותה פה כרגע, אם אני אמצא אותה אני אראה לכם. עשו אותה בגרסה מחודשת, מגנטית. מאמין שזה כמו הגרסה השחורה. כן, זה ממש מרגיש די אותו דבר. המראה שלה כן מאוד מאוד יפה, כמו מראה קריסטלי כזה. צבעים מאוד מאוד יפים. עדינים כאלה. גם פה אפשר לראות את המגנט ממש תופס את הסיבוב, כמובן כל שתי סיבובים כי זה גיר. מי שלא ראה את האנבוקסינג הקודם שבו אני פותח את הגיר השחורה מוזמן ללכת לראות. שם עשיתי עליה גם הסבר קצת יותר מפורט, גם איזה כמה פתירות. לסיכום, קובייה ממש יפה, תוספת ממש ממש מגניבה לאוסף, מאוד מומלץ. בואו נמשיך לקובייה הבאה. טוב, אז פה יש לנו את הסופר מיני קיוב 7x7, זאת אומרת 7x7 מגנטית, שהיא בגודל 56 מילימטר. למי שמכיר קצת את הגדלים, זה גודל של 3x3 רגילה. מעניין מאוד איך היא זזה. הקובייה של חברת שנקשו. יכולים גם לראות את הקופסה. זה הקופסה, אני עוד לא פתחתי את הניילון, אבל הקופסה היא אותה קופסה כמו של ה-UFO, גם מהאנבוקסינג הקודם. מי שראה וזוכר, אני מאוד התלהבתי ממנה. וואו, אוקיי. גם הקופסה, כמו תמיד, כיפית ומגניבה. מגנטית, עם מנגנון כזה שמרים את הקובייה כשאני פותח אותה. ושימו לב כמה קטנה הקובייה. כן, כמובן יש פה. זה לא ספרון הפעם, זה איזשהו עלון. וה7x7, וואו. אחד הדברים הכי נדירים שראיתי. כן, היא מגיעה קצת שומנית מבחוץ כמובן. אבל וואו. לשם השוואה הבאתי פה 3x3 את הגן V100, שגם אותה פתחתי באנבוקסינג הקודם. אני מתחיל לחשוב שפתחתי יותר מדי קוביות באנבוקסינג הקודם, אבל שימו לב, הם ממש כמעט אותו גודל, זאת אומרת יש פה הבדל של מילימטר ממש, אפילו, כן, אפילו לא, לדעתי הגן V100 היא 56 מילימטר כנראה, כי זה ממש בדיוק אותו גודל. איזה יופי. וואו, מטורף. טוב, בואו ניתן לה כמה סיבובים. אוקיי, זזה לגמרי נחמדה. המגנטים ממש ויזואליים, זאת אומרת, הם ממש בחוץ. אפשר ממש לראות את המגנטים, שזה אופייני מאוד לקוביות של דיאנשנג, מי שמכיר את ה8x8, 9x9, 10x10, כל הקוביות הגדולות שלהם, שבזה הם מתמחים בדרך כלל, אז כולם עם כאלה מגנטים גם צבעוניים. יש את זה בגרסה של פריימרי, שזה הלבן בפנים, כמו שיש לי, ויש בגרסה שחורה בפנים, שזה עם שחור בפנים. אני אוהב יותר את הפריימרי בכל קובייה. סך הכל, הקובייה זזה מצוין. אולי נעשה איזה פתירה בהילוך מהיר. מה אתם אומרים? יאללה, בואו ניתן לה איזה ערבוב. כן, צריך קצת להיזהר איתה בסיבובים. אני מרגיש שאי אפשר ככה יותר מדי להשתגע איתה.
אבל ככה זה באופן כללי עם רוב הקוביות הגדולות, חוץ מגרסאות הדגל, לדוגמה של מויו, הם ככה מאוד מאוד טובות, אני לא זוכר בדיוק את הדגם, אם אני אזכר אני ארשום לכם על המסך. אבל, וזה בסדר, כי סך הכל זו קובייה גדולה, בכל מקרה הפתירה שלה היא לא מהירה, היא ככה לוקחת כמה דקות טובות, כן? טוב, אז בואו נרוץ על איזה פתירה. יפה, קיבלתי פה ככה פס יפה. אוקיי, טוב. לקח לי כמעט 10 דקות, זה המגבלה של הטיימר, אז מזל שהספקתי. 9:54. אז אחרי פתירה מעייפת מאוד, כן, הרבה זמן לא פתרתי 7/7, לקח לי קצת זמן, אבל סך הכל הקובייה זזה בצורה טובה, יחסית לגודל כזה, המגנטים מאוד חזקים. השכבות החיצוניות, כן, זזות בצורה ממש ממש טובה. כן, תוך כדי הפתירה היו כל מיני מהלכים שפתאום אם אני צריך להזיז רק שכבה אחת אמצעית, אז זה כן היה לי קצת קשה בגלל שהיא ממש ממש קטנה. אז היה לי קצת קשה, אז הייתי צריך כל פעם לעשות את הדבר הזה או דבר כזה. היה לי הרבה טעויות שבגללם זה גם עיכב אותי באדג'ים, שבטעות עשיתי שתי שכבות במקום שכבה אחת. זאת אומרת, החלפתי 2 אדג'ים במקום להחליף אדג' אחד. אהבתי מאוד את העיצוב, את הניסיון לעשות פה משהו ככה מאוד מגניב. שווה ביותר. בואו נתקדם. טוב, אז יש לי פה מה זה? זה טוויסטיס קיוב. באמת שאני מכיר אותה בגרסה קצת שונה, לא של צ'י, אלא של פאנקסין למי שמכיר, שהיא לא בצבעים כאלה, אלא בצבעים, זאת אומרת שכל פאה היא בצבע אחיד ולא בפסים כאלה, אבל אני חייב להגיד שזה מאוד מגניב. היא זזה באופן מפתיע מאוד מאוד טוב. הקובייה של פאנקסין היא לא זזה כזה טוב, קצת נתקעת, אבל זאתי מאוד מאוד חלקה, זאת אומרת מרגישים שהפלסטיק מאוד מאוד איכותי. היא לא מגנטית כמובן, אבל יש לה מנגנון קליקים, כמו בפרמינקס, ומנגנון שהוא מאוד אופייני לצ'י. צ'י בכלל באופן כללי מייצרת קוביות מיוחדות בצורה מאוד מאוד טובה, מאוד מאוד איכותית. אני לא אעשה על הפתירה עכשיו, כי מאוד מאוד התעייפתי מה-7/7, אבל זו קובייה ככה מאוד מגניבה. פותרים אותה ממש כמו את הסקיוב. כמובן שיש פה את העניין של המרכזים שיהיה קצת בעייתי. אולי אני אעשה על הסרטון נפרד של פתירה, אולי אפילו של לימוד פתירה, אם זה מעניין אתכם. אם זה מעניין אתכם לראות סרטון לימוד עליה, תרשמו לי בתגובות. סך הכל קובייה ממש טובה, ממש מגניבה, אחלה תוספת לאוסף. עוד סגנון של סקיוב למי שאוהב, יש כל מיני סגנונות לסקיוב, כל מיני מודיפיקיישנס. אוקיי, אז בזה נסיים את החלק הראשון של האנבוקסינג שלנו. בסרטון הבא יש לי אנבוקסינג של עוד קופסה, שגם בה אמור להיות קוביות ממש ממש מגניבות. אז כדאי לכם ללכת לראות את החלק הבא, ואם יש משהו מיוחד שמעניין אתכם, תרשמו לי בתגובות. אם תרצו לראות סרטונים, יותר לימוד פתירה, יותר אנבוקסינג, יותר פתירות פשוט של קוביות מיוחדות, תרשמו לי בתגובות מה אתם אוהבים לראות. אני רואה את כל התגובות, אני עונה לכולם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי.